ככל שהם יגידו קצת פחות, אני אגיד יותר, צריך את הלב שלך בוער. אז תגביר. איזה צעקה נתת לי שמה. כמה עבדנו עליה עד שהיא תצא? זהו, אבל שלא ישתמע שעבדנו עליה עד שהיא תצא, כאילו לא הגעת לתו, לעבוד היה לשחרר. זה מבפנים, זה האפשרות שלי לתת מקום לצעקה. את זוכרת שזה היה בוער. לא הערתי אף אחד, נכון? זה נורא מפחיד לצעוק. זה נורא מפחיד לצעוק, זה נכון? נורא מפחיד לאפשר. למה זה מפחיד? למה? זה נכון שזה מפחיד, אני רואה אנשים מפחידים כי מה מעצמם. יאמרו? כי היא יוצאת מפרופורציות, כי את לא מבוסתת, כי מיליון ואחד דברים. ופתאום כאילו לאפשר לך חייתיות, לא יודעת לה. פתאום להבטיח לעצמך שגם אם זה יהיה מכוער, אז מה? וגם מאוד מאוד גם חשוב. לתת לה מקום, לתת לה מרחב שבו היא יכולה להתבטא. נכון, וחשוב שהאולפן יהיה ליד מרכז רפואי קרוב, כי לפני שדרכתי עלייך לא באמת הגעת לסול גבוה. וגם מישהו מסיבי שאפשר יהיה... כן, כן, אנחנו מאמינים אנשים מסיביים. אנשים מסיביים, ואז כשאתה דורך על הטלנט, אז באסף הרופא 2 דקות נסיים פה, אז יופי. ואז יש צעקה, כאילו זה היה... שלך בוער. אז תגבירי, תגבירי.